יש לי רשימה ארוכה של המון אנשים מהתעשייה. אנשים מאוד מוכרים. אנשים שהם גם ממש עשו שינוי אומנותי, הביאו פרסים לישראל. אבל הם אנשים שהטרידו מינית, ואני עוד לא מרגישה שאני יכולה לבוא ולומר את השם. ולכן אני מקנאה בכל מי שכן עושה את זה. אני חושבת שזה תהליך, אני חושבת שזה תהליך שאני צריך לעבור עם עצמי. זה תהליך שיש בו אחריות מאוד גדולה. לי, לאנשים אחרים, למשפחה שלי, לילדים. כמה גברים יש במגזר הפוליטי שלא נחשפו, שגרמו עוול לנשים צעירות או לנשים חלשות מהן, או לנשים כפופות להן? הרבה מאוד. מישהו אחר שכבר מת. פשוט גרם לי לבכות. מישהו שעד אתמול היה אלוהים בשבילי. ממש. הוא כתבת לי מישהי, מספרת לי איך אותו איש אנס אותה בטלוויזיה במשרד שלו, ברוממה. השבוע בין פרסום וידוי אחד לאחר, פגשנו נשים שעזו לדבר על מה שקורה בין גברים בעמדות כוח לנשים הכפופות להן, בפוליטיקה, בתעשיית הבידור, ועכשיו גם בתקשורת. חששות רבים קדמו לרגע הפיצול של ערוץ 2. איש לא יכול היה לחזות שצונמי הוידועים מהוליווד יציף את נמל הזכיינית קשת בעדויות של נשות תקשורת בחירות המספרות נשיא קשת, אלכס גלעדי, התריד גם אותי. אושרת קוטלר, נרי לבנה ואחרות דיברו על מה שכולנו בעולם התקשורת ידענו. רבות מאיתנו חוו ושתקו. אני חייבת לשתף אתכם שאני בימים האחרונים מוצאת עצמי בכל פעם שיש וידוי של אישה בשלבים מתקדמים של חיה שהיא מעלה משהו, זה פותח אצלי איזושהי מגירה ששכחתי. שכחתי שהוטרדתי בגיל מאוד צעיר, שכחתי שגם אני הייתי בפגישה אצל גינקולוג שהוא הרשה לעצמו, שכחתי שבתחילת דרכי אני גם כן ניסיתי להתקבל אצל אלכס גלעדי, והייתי צריכה לעבור איזשהו מבחן, ובסופו של דבר מצאתי את עצמי בלי עבודה בקשת כשכולם התחילו לעבוד. שוכחים, זה הדרך להמשיך הלאה. זה גם מה שקרה לי עם אושרת קוטלר. בעיקר השתיקה המאוד מביכה של קשת למול הטענות של אושרת קוטלר, שבמקביל לשתיקה המביכה בפומבי, הם טרחו להפיץ לכל כתב תקשורת את הידיעה שאושרת קוטלר ממציאה או משקרת. זה מאוד מאוד עצבן אותי. פשוט התפוצצתי, בנוסף לזה בני הבכור הקרוי נאמן, שחונך לפמיניזם על ידי אמו, התקשר אליי ואמר לי, עכשיו תכתבי את הסיפור על אלכס גלעדי. נחסוך מכם את הפרטים שוב על סיפור ההטרדה עצמו. מה שמטריד לא פחות הן כמה מהתגובות. למה רק עכשיו, אחרי כל כך הרבה שנים? במדינת ישראל שהכניס הנשיא לכלא על עבירות מין, נשים עדיין חוששות להתלונן על הטרדה מינית במקום עבודתן. היו רגעים שהצטערת שיצאת בחשיפה הזאת? זה היה... גם אותי קצב, הטריד מינית? 10 נשים התלוננו... שמדובר במישהי שהנשיא התלונן כנגדה, ואני חשבתי עליה בודדה במצוקתה. חששתי שהיא יכולה לעשות משהו אובדני ממש מהמצוקה. אמרתי, אני לא יושב בצד שאני יודעת שזאת האמת, ולא אתמוך בה. לחילופין, אני גם מזדהה עם מה שנרי לבנה עשתה. זאת אומרת, היא לא תירה את אושרת קוטלר לבד במערכה. היא באה לתמוך בה. כל הסיפורים האחרונים שהוצגו בעצם, מדובר בנשים עוצמתיות כמוך. כן. שבעצם הגיבו בצורה הנאותה והאסרטיבית, כן. בעוד שרוב אלה שנלחמות הן קיומם הם לא ככה. יכול להיות מצב שדווקא זאת מהעיירת הפיתוח, תרגיש אני לא כזאת, אני לא התמודדתי ככה. אני חששתי, לכן התמסרתי, לכן לא הגבתי, לכן שיתקתי. אני יודעת שלא כולן יכולות לעשות את זה, אני לא חלילה מזלזלת בהן. אני מבינה כל אחת שנתקפת שיתוק או אי נעימות, כי הרי זה לא כוחות, זה בן אדם מעלייך, בן אדם חשוב, בן אדם עם כסף, עם עוצמה, עם יכולת לקבוע את עתידך, אל מול מישהו שצריכה אותו. גם אותו במאי מפיק, רחוק מהבית, רחוק מהאישה, רחוק מהילדים שלו. יש איזה מין תחושה כנראה שהוא חש של איזשהו שחרור שהוא יכול להרשות לעצמו יותר מאשר אולי אם היינו מצלמים בבית שלו. וכן, והיו ממש הטרדות נוראיות. אני זכרת בזה, פשוט כל ארוחת צהריים מוצאת לי החוצה. Just kept asking me to watch him masturbate. I said no a million.
נראה שהוליווד בשבועות האחרונים עוברת מסע של טיהור. זה התחיל במבול התלונות על התנהלותו של המפיק החזק, הרווי ויינסטין, שנאלץ לפרוש מתפקידו, הכל כך מרכזי. אחר כך הגיעו התלונות על דסטין הופמן שמשש ודיבר, מריה קרי שהטרידה את שומר הראש שלה, וקווין ספייסי שמשש גברים על סט הצילום. הוליווד הגיבה מהר. חברת נטפליקס הודיעה שצילומי הסדרה המצליחה בית הקלפים יימשכו בעונה הבאה, בלי ספייסי. תראי מה זה עושה בעולם. זאת אומרת, אנשים שהם היו כל כך בכירים, שממש החזיקו תעשיות שלמות בידיים שלהם, הגיע הזמן שיפנו את המקום, שיקבלו עונש זה או אחר, שיחרימו אותם, לא מתנהגים ככה. גם נשים שנראות חזקות, שידעו להגיב בזמן שהקריירה שלהם בסך הכל שגשגה, דיברו השבוע על תחושת העלבון והביזוי שהן עושות שנים. את יודעת כמה מיילים אני קיבלתי והודעות פרטיות במסנג'ר על חיים יבין אתמול? זה פשוט היה אחד שגרם לי ממש לפקוד. המשטרה, סליחה, תפסה עשרות פריטים. אני חושבת להם מזכיר אותו של חיים יבין, מקשרת אותי איתו, והוא אומר לי שלום, תדבר חיים יבין, אני קורא בהנאה עד השתממות את כתובותייך המופלאות. למה לא תסורי למשרדי ואגיש לך הכל מתי ועד נענה? קבענו פגישה במשרדו, בשעה האקזוטית המעוררת כנראה. יצרים 11 בבוקר. אני רואה שמסתכל מלמעלה למטה, וצלי זה ארוך מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, מאוד לא. הכל בסדר, אומר לי, מעולה. מה עושה בעלך? הוא אמר לי, תשמעי, אם נהיה חברים טובים, ואני מתכוון, חברים ממש ממש טובים, סיף קריצה, כאולי אני לא מבינה, תהיה לי עבודה בשבילך. וכך לא עבדתי בערוץ הראשון. שטויות. אני לא זוכר שום דבר כזה. בעיניי זה לא היה מעולם. מעולם לא נפגשתם? זו התגובה שלי. לא הייתה שיחה ביניכם? לא. בוקר חשפה נעמי רון בעמוד הפייסבוק שלה כי חיים יבין תקף אותה במהלך ראיון עיתונאי שקיימה איתו. לא ציפיתי לתפיסה כזאת. הוא הרים אותי מהקורסה בידיים והניח אותי, לא בשיא העדינות, על מיטת היחיד שלי, דירה קטנה. מה יכולתי לעשות? לדחוף, לנסות לסלק את זה. אני חושבת ששאלי אותו מה אתה מתעמם לי. כן, תשאלי אותו למה מתעמם. שנייה הלכת לרגע. מיכל אקרמן, מחזאית שחוותה הטרדה מינית במקום עבודתה. נכנסתי לאיזה חזרה, הגעתי לאיחור, היו שם הרבה אנשים, ואז איזה גבר אמר, איזה אור פנים יפה, יש לך רואים שאת אחרי זיון. עכשיו, אני מתבייש להגיד לך עכשיו איך הגבתי. צחקקתי, עשיתי. היום? אני אצליחה, זה לא נעים לי מה שאתה אומר. מזה 7 שנים היא מגיעה עם קבוצת תיאטרון למקומות עבודה ברחבי הארץ ומנסה לבחון עם העובדים, גברים ונשים, איפה עובר הגבול שבו דיאלוג הופך להטרדה. למשל הייתה תקופה שהוא אמר לי שהוא ואשתו לא מקיים יחסי מין כמו בהתחלה. אוקיי. הוא אמר שהוא חושב שהיא בוגדת בו. קיצור, הוא התעניין, שאל איך זה אצלי, כמה פעמים אני ובעלי עושים את זה. ומה ענית לו? הצעתי לו שילך לדבר עם רופאת נשים. הרגשתי לא בנוח להרחיב את זה מולו. אבל את שיתפתי איתו פעולה בשיח. הוא שאל, ואת נתת לו תשובות, את שיתפתי איתו פעולה. אולי הוא הציג את זה ככה רק כדי לפתוח בשיח כזה איתי, לגרום לי לדבר על בעלי, על כפי אנחנו מקיימים יחסי מין? ספרו כמה בדיחות, למה דווקא בדיחות גסות אגב? והיא צוחקת, משתפת עם זה פעולה. אתה בטוח שהיא צוחקת? היא אומרת שהיא אמרה לך דביל תפסיק. כן, היא אומרת את זה והיא צוחקת. תוך כדי שהיא אומרת דביל תפסיק, היא גם צוחקת. כן, זה... לאישה לא הייתי אומר דבר. אישה לא היית שואל כזה. כל עוד אני לא עברתי לך שזה לא נעים לי, שזה פוגע בי, שלא רוצה להשתתף בשיחה הזו, זה בסדר גמור. אם יבוא הבוס שלך או מנהל שלך או משהו כזה, אני חושבת שכן, יש פה השגת גבול. או סוג של ניצול אפילו. זה דבר שעלה במוח שלי. גם נטליה טיה משתתפת בהצגה גבול וכן מתנדבת במרכז לסיוע נפגעי תקיפה מינית. זו הדרך שלה להתמודד עם טראומת האונס שעברה בגיל 15, כשהייתה דוגמנית צעירה. אני נכנסתי לשירותים, זה היה באולינג בדרך פתח תקווה. מכשאני לא הצלחתי לפתוח אותם, שמעתי שיש מישהו, קראתי לעזרה, הוא קפץ מיטה לתא, היה אפשר לקפוץ מיטה לתא, ושם קרה מה שקרה.
שנקרא סיפור מבאס לילדה בת 15, אבל זה מה שקרה. כשאת מגיעה לכאלה סדנאות, מה התגובות שהכי מפתיעות אותך? נשים שממש בכו. ממש, וגם גבר אחד שבכה. פשוט, הוא אמר, ואני לא יודע מה לעשות, אני לא יכול להפסיק, אני פשוט... הוא לא יכל היה לעצור את הדמעות. הוא הוטרד מינית על ידי הבוס שלו. הוא עזב את העבודה, עבר לעבודה אחרת, אבל פתאום הפצע נפתח. אני חושב שלא קרה שזה אישה, כולל מבוגרת, אנשים מכובדות מאוד, לא שאני, אני לא בא בטענות, אני פשוט מספר לך. אתה חושב שהיא לא חופנת איזה משהו, אתה חושב שהיא לא מחבקת מישהו שהיא מנסה פתאום לדחוף? אתה מרגיש את זה. אני, מה שנקרא, אם אני הייתי אישה, והאישה שעושה לי את זה, היא הייתה גבר, זאת הייתה הטרדה, והייתה נחשבת להטרדה מינית. מתנגזים אליי מלא מלא סיפורים של אנשים, וגברים מוטרדים, וצריך לדבר על זה, וזה משהו שקורה כל הזמן. הפרשות האחרונות העלו את המודעות ואת הפניות גם לקו הסביבה שלנו, אבל לא מספיק, והשאלה הנשאלת אם זה באמת שאלה של תקופה קצרה, או שזה משהו שישאר במודעות וגברים ירגישו לגיטימציה. בגיל 21 עברתי התעללות מינית, אונס. לקח לי מעל 10 שנים בעצם לפתוח את זה כמו שצריך בפעם הראשונה ובאמת לדבר על זה. רק אז הבנתי כמה זה חוסם אותי בעצם בכל תחום בחיים כמעט. אם זה בתחום הזוגי, ואם זה בתחום הכלכלי, ואם זה בתחום האישי, ואם זה בכל תחום בעצם. זה כל פעם אותה תחושה של, של זוהמה, של לכלוך. אתה רוצה ממש לקרצף את האור שלך, וכביכול, כן, זה לא באמת, כביכול להוריד את שכבת הזוהמה של אותו אדם שנגע בך מבלי שתסכים שהוא ייגע בך. כל מוטרד וכל מוטרדת והפצע שנפער בנפשם. הבוקר החלה המשטרה לבדוק את עדויות הנשים נגד העיתונאי הבכיר גבי גזית על הטרדה מינית. גבי, איך אתה מגיב לעוד עדויות שמתפרסמות עכשיו? התגובה שלי התפרסמה בתוכנית שלי שלשום, ובזה אנחנו ממצים את העניין, ואני מזמין אתכם לשמוע את תוכניתי ביום ראשון ב-10 בבוקר. גבי גזית כבר לא יחזור לתוכנית אותה הוא משדר ביום ראשון. כך הודיע מנהל התחנה. זה השבוע שהחל בהכחשותיו של אלכס ילדי, עבר לאיומים בתביעת דיבה, והסתיים בפרידתו המאולצת מתפקיד נשיא קשת. ילדי אומר כי הוכיח את חפותו ומגדיר את תלונות הנשים, האשמות שווא. זה לא רק עניין של נשים לעזור לנשים כאלה ולהילחם בתופעה, זה גם עניין של גברים. של גברים טובים, ורוב הגברים הם גברים טובים.